שלום וברכה לכולכם. סוגיית השלום בית מעיקה על זוגות רבים כל כך, כאשר היום בארצות הברית אחוזי הגירושים גויים למעלה מ-60%, ובישראל אנחנו מגיעים לזה לא פחות. אפשר לדבר על אחוזי הבגידות ונישואים פתוחים ונישואים אזרחיים וכל שאר הדברים שמסתובבים היום בשוק ומכלים לא רק את ההורים, אלא את החללים הקטנים שנופלים, והם הם הילדים, השם ישמור וירחם. אז השאלה הגדולה באמת, איך אנחנו בונים שלום בית? צריך להבין שהתורה שלנו היא בנויה לנפש האדם. נפש האדם לא השתנתה במשך אלפי שנים. הפוליטיקה משנה את החוק האזרחי, כיוון שהוא לא בנוי לנפש האדם, הוא בנוי לפי הבנה אזרחית. אבל בנפש האדם, מה שכתב הרמב״ם לפני 900 שנה, מה שכתב רבי שמעון יוחאי בזוהר הקדוש לפני 2000 שנה, שריר וקיים. לא כל רב מתמחה בשלום בית, יש רבנים שמתמחים בבשר וחלב, שבת, הלכות טהרת המשפחה וכשרויות, ויש רבנים שמתמחים גם בענייני שלום בית, אבל זה לא אומר שבאמת מבינים עד הסוף. כמובן של אותו אדם להיות נשוי, אותו רב או אותו אדם מוסמך, וכמובן שאם אני הולך לאדם שהוא חילוני, שמטפל בבעיות בשלום בית, גם יש לו תעודה על הקיר, זה לא אומר שיש לו ערכים שבונים ורוצים באמת את השלום בית. לדוגמה, יש פסיכולוגים שהם גם כן דוקטורים ששולחים את האישה להתגרש, ואחר כך רוצים את אותה אישה לעצמם. אז המוסריות לא נמצאת איתם. אף אחד שהוא פרופסור למתמטיקה לא נראה כמו סרגל, ואף אחד שהוא לא דוקטור לפסיכולוגיה לא חייב להיות אדם מוסרי. אבל אדם שהוא באמת תורני, ויראתו קודמת לחוכמתו, ולמד גם פסיכולוגיה וגם למד את הסוגיות החשובות מאוד שנמצאות בזה, ויש לו ניסיון אישי שלו, ניסיון של שנים בטיפול בבני זוג, יכול באמת לתת את הדעת לבני זוג הרבה מאוד טיפים. והטיפ הראשון זה להבין בנפש מה כל אחד צריך. לא דומה גבר לאישה. נכון, אנחנו בדור שאנחנו מאוד רוצים שהבני המין השונים יהיו דומים זה לזו, ואנחנו לא. אנחנו בתור גברים לא יכולים אף פעם להבין איך זה מרגיש להיות בהיריון, ואישה בדרך כלל רואה את הבית בכלליותו, כולל את הילדים, כולל את הכביסה, כולל את הכל. גבר מהותו חושב שהוא עוזר בתוך הבית, ומהותו יותר להיות מחוץ לבית, יותר תכליתי ופחות תהליכי בנושא הזה. אישה, הדיבור שלה, עצם הדיבור שלה מחלים לה את הנפש, ונורא חשוב לה לפרוק מן הלב. אצל גברים הדיבור יותר קצר ופחות חשוב להם. כמובן שיש יוצאי דופן כך ואחרים. המהות של זוגיות זה קודם כל להיות בבסיס חברים מאוד טובים, לבלות זמן ביחד, להעשיר אחד את השני, להקשיב אחד את השני. המהות של הגבר זה לאהבה כגופו, לכבדה יותר מגופו. אצל האישה, עניין הכבוד אצל הגבר הוא עניין מאוד מאוד חזק לצערנו, וחשוב שהאישה תשאל אותו, מה דעתך, אני מתייעצת איתך. גם, ודאי שרוב, ככל הגברים יגידו, תעשי מה שאת רוצה, אבל ההרגשה של הגבר שהאישה מכבדת אותו, ולא מזלזלת בו, ולא מסרסת אותו, ולא מורידה או משפילה אותו, לא בפניה, ולא ברבים, ובטח לא מול הילדים, נותנת הרבה מאוד יכולת לבני הזוג להקשיב. ההקשבה החיובית, מה שנקרא win-win, שכל אחד מוצא את הזמן באמת להקדיש לעצמם, גם אם יש בית מלא בילדים, לצאת ביחד, להיות ביחד, להקשיב זה לזו, הם חשובים ביותר, ובאמת להקשיב ולא להיכנס למצב של מגננה וישר להתקיף, להקשיב מה בן הזוג אומר, אם והיה והוא אומר את זה בצורה חיובית. ביקורת, אומר הזוהר הקדוש, זאת להיות בית קר, לא לבקר בצורה שלילית, לא לעשות מיקרו-מנג'מנט אחד לשני, אלא אם רוצים להגיד, עוטפים את זה בסנדוויץ'. מה משלי, מה שלומך, אני מאוד אוהבת אותך, אני אוהב אותך מאוד. אני חושבת, אני מרגישה, כך וכך עשית, האם זה נכון? ומה משלי, אני מאוד אוהב אותך, אני אוהבת אותך. כלומר, לעטוף את זה באהבה ולהגיש את זה בצורה חיובית. אחרת מיד הלב נסגר ואף אחד לא מעוניין לשמוע. אלה טיפים ראשוניים לשומעים מנעם, ומי שרוצה להיכנס לטיפול זוגי בצורה יותר מקצועית, מוזמן להתקשר אליי או דרך האימייל שאני אשאיר כאן. שבת שלום לכולכם.